הכנסת אמיר אוחנה. שלום לכם. אוקיי, בוא נתחיל בדבר הראשוני. אתמול, שלשום, אנחנו מתבשרים, זאב קם מבשר, כחלון וחברי כולנו התנגדו להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית בנושא סיכול מעומתו של גל הירש למפכ"ל. צריך לומר, 3 שנות חקירה, 2 תיקים כנראה סגורים, תיק אחד בטוח סגור, תיק ראשון לציון, התיק השני, לפחות בגיאורגיה, השר הגיאורגי שאותו הוא שם, גל כמשוחד, יצא זכאי. וחקירה שנפתחה בעיתוי ממש ועכשיו אנחנו כאן יחד עם ההכרזה על מועמדותו למפכ"לות. מה קרה? קודם כל, הסיפור לא ירד מהפרק, כחלון יכול לעכב, הוא לא יכול לטרפד. כל מה שהוא יכול לעשות זה להורות לחברי מפלגתו להצביע נגד במליאה. אני רוצה להזכיר, בוועדת הפנים זה כבר עבר. אני אגב, למרות שאני לא חבר ועדה, הגעתי לשם, קראתי לפתוח ועדת חקירה פרלמנטרית. זה עוול נוראי שעשו, אתה יודע מה, לא רק לגל הירש, למדינת ישראל שמנעו ממנה מפכ"ל, שהוא קצין מוכשר, אמיץ, אי אפשר להגיד עליו שהוא לא אדם שבא לעשות, שבא לשנות, וברוך השם המשטרה צריכה הרבה שינויים לעשות. רגע, מאיפה, אני לא כל כך מבינה בפוליטיקה, למה ההתנגדות של כחלון על פניו נראה שזה נושא די חלבי שאפשר להסכים עליו בקלות? חלבי זה לא, אבל שאלה טובה, אני לא יודע מה מקור ההתנגדות של כחלון, יכול להיות שזה העובדה שהוא מנסה לבצר את מעמדו כאביר שלטון החוק שבא למנוע כל פגיעה או כל שינוי ותזוזה במערכות האכיפה, ובאמת יש פה ועדת חקירה פרלמנטרית שתצא ותבדוק מה עשתה המשטרה, מתי עשתה המשטרה, למה עשתה המשטרה, ולא רק המשטרה, גם רשויות האכיפה הנוספות. יכול להיות שזה סיבות אחרות שאני לא יודע אותם כרגע. דבר אחד אני יכול להגיד לך, אנחנו לא יורדים מהסיפור הזה, אנחנו נתעקש, אם ככה לא רוצה להתנגד, אין בעיה, נביא את זה למליאה ושיתנגד מול הציבור, מול העיניים הציבוריות. אם הוא חושב שזה יעשה לו טוב בבחירות, אז אדרבה, שיהנה, אני חושב שלא. אוקיי, חוץ מזה, אתה רוצה לעשות איזה מהפכה שאני חושבת שהיא פגיעה חמורה בדמוקרטיה, וזה לשנות את הנהלים שקיימים עד היום. על פיהם, אם אתה רוצה יועץ משפטי, אתה צריך, יש ועדה שתעשה את זה בשבילך, שחס וחלילה צריך לא בדיוק, לא בדיוק. אתה רוצה ששרים יבחרו לעצמם את היועצים המשפטיים של עצמם? באמת. המשנה ליועץ המשפטי למשל דינה זילבר אמרה שזאת פגיעה חמורה במלכתיות, שהיועצים המשפטיים הם לא פוליטיים, הם משרתים לפי החוק כל שלטון שהוא, ושזאת מי כמו היועצים המשפטיים מהווים את הממלכתיות. אתה עזיבית עכשיו, נכון? ציטטתי את דינה זילבר. לא רק דינה זילבר, כל היועמ"שים על הגדרות, מיועמ"שים לשעבר שבאו שופטי עליון, אליקים רובינשטיין ואחרים, וגם היועץ המשפטי לממשלה, למה הם על הגדרות? למה המשפטנים בעצם לא רוצים שיוציאו מידם את הכוח? רק שזה עדה אחרת. כי אדם, כי אדם שיש בידיו כוח, רוצה לרכז את הכוח, רוצה לשמור את הכוח, לא רוצה לפזר אותו, לא רוצה לבזר אותו. אבל אמרת דבר אחר, אמרת שזו פגיעה בדמוקרטיה, בעינייך לפחות, אני חושב שאנחנו... אני פה הייתי צינית. אני חושב שאנחנו באים להגשים את הדמוקרטיה, כי הדמוקרטיה היא, וזה היסוד, שלטון העם. עכשיו זה לא אומר, מתווכחים הרי עם אנשי קש, אומרים, זה רק שלטון הרוב, והרוב יכול לעשות הכל. ולקבוע שכל הג'ינג'ים יזרקו אותם לים. לא, זה לא רק זה. זה מורכב. אבל כן, זה קודם כל שלטון העם. אפילו מילולית, אגב. מה שקורה זה ששר שהוא נבחר ציבור, שמגיע למשרדו, בא לקדם את האג'נדות, את הנושאים שהוא נבחר עליהם, ופתאום הוא מוצא שיש לו שר על, וזה לא ביבי, זה היועץ המשפטי, שהוא לא מינה, שהגיע במקרים רבים שנים לפניו, ושהוא לא יכול לפטר, ושהוא יקבע ברצותו יקדם נושא, וברצותו יחסום נושא. ואני אסביר מה קורה פה. בעצם לבג"ץ יש שלוחה, ולבית המשפט העליון ולפרקליטות בתוך משרדי השרים. נכון. משרת יועמ"ש היא לדעתי, אם אני לא טועה, גם עם משכורת יותר גבוהה מתפקידים אחרים. כן. לא, והיא גם דרך טובה לדלת המסתובבת אחר כך. זה אחד הצ'ופרים הגדולים שיש בתוך מה שנקרא באקוסיסטם הסגור של משרד המשפטים. והם אלה שמנהלים את המדינה. והם אלה שבאים ואומרים... הם אלה שמנהלים ועכשיו, את המדינה. צריך להבין באמת, את זה. אני באמת, כשאני מדבר איתך, אתה באמת פחות חשוב מפקידוסטן, כי פקיד מפקידוסטן בסופו של דבר. עם חבר כנסת מהקואליציה, כאילו סליחה, העניין הוא שצריך בשביל זה לעשות הצעת חוק. היועץ המשפטי, אם הוא מחווה את דעתו המשפטית, אז אתה צריך, הלוואי שזה היה המצב. שאלתי את חברי השרים, מתי הפעם האחרונה קיבלתם החלטה, וזו סמכותם לקבל החלטות, בניגוד לעצתו של היועץ המשפטי. יודעת מה התשובה? מתחם הסבירות. התשובה היא אפס. למה? למה? מכיוון שהיועץ הפך לפוסק. אתה לא יכול לקחת החלטה... אבל זה השר נתן לו, אתה יכול... השר יכול להגיד, תשמע, זאת חוות דעתך המשפטית. זו פסיקת בית המשפט העליון. לא יודע, תשמע, ראיתי כל מיני חוות דעת של יועצים משפטיים. לאחרונה הייתה היועצת המשפטית של משרד התרבות, של מירי רגב, שנתנה חוות דעת משפטית שלא היה בה אף נימוק משפטי אחד. ברור, אתה יודע... החוק יעבור בימות במבחן משפטי, אבל מעורר בעיות דעתי אינה נוחה. אני אגיד לך למה. כי החוק, ובעיקר זה נכון בעשורים האחרונים, הוא לא מדע מדויק. הוא אף פעם לא היה, אבל בשנים האחרונות זה הרבה יותר ערכים והשקפת עולם. כתב על זה פרופסור
פרופסור מאוטנר, עליית הערכים וירידת הפורמליזם במשפט הישראלי. ומכיוון שכך, כשאתה בא להכריע בשאלות של האם החוק חוקתי או לא חוקתי, סביר או לא סביר, אתה מביא איתך בהכרח את השקפת העולם שלך. במה השקפת עולמו של היועץ המשפטי, שלא נבחר על ידי הציבור, שלא יבוא אחת לארבע שנים, או במקרה הישראלי, לעתים יותר קרובות, לבקש את אמון הציבור ולקבל את אמון הציבור, במה שיקול דעתו ועולמו הערכי טובים יותר מאלה של השר? אתה לא צריך לשכנע אותי, השאלה היא למה אתם לא מצליחים. מישהו, אני צריך לשכנע, אובייסלי. לא, השאלה היא למה אתם לא מצליחים. אני הגשתי הצעת חוק שתבוא לשנות את המצב הזה, אבל הצעת החוק שלי עברה קריאה טרומית בכפוף לזה שהיא תוצמד להצעה הממשלתית שתבוא בהמשך. באה שרת המשפטים, איילת שקד, שאני חייב להגיד, היא מדברת את הדיבור, היא רק לא הולכת את ההליכה. מה, וסרסה את הרעיון? והגישה הצעת חוק ממשלתית שקובעת כך. א', יש קביעות של 7 שנים ליועץ המשפטי שימונה. מה זה 7 שנים? זאת אומרת שרוב השרים, למעט ישראל כץ, שכבר 9 שנים בתפקידו, יכהנו תחת יועצים משפטיים שהם לא מינו ולא יכולים לפטר, וזו לא טעות פרוידיאנית, יכהנו תחת יועצים משפטיים. והדבר השני זה שתהיה ועדת איתור, לא מינוי אישי, ועדת איתור שבה יש 2.5-2.5 ליועץ המשפטי ולשרה. אם תרצי אני אסביר מה זה החצי. איש אקדמיה, לא, אין לנו זמן. איש אקדמיה שהשרה בוחרת, אבל ליועץ המשפטי יש וטו, זה החצי. והדבר השלישי, עדיפות לעובדי מדינה. כלומר, זה מעגל סגור. שוב, כמובן, מעגל הסגור, עובדי המדינה. סליחה, אנחנו מצדיעים לכם שאנחנו קיימים. זו ההצעה הממשלתית. אנחנו צריכים לממן לכם את הפנסיות התקציביות, עדיין, מה שנשאר, וצריכים לממן לכם את כל הדברים, ואתם כאילו לנצח קבועים, ואנחנו מתחלפים. עכשיו, זו ההצעה הממשלתית, לא הפרטית. הפרטית שלי, אמרתי, מאוד פשוט, חד ולעניין. מינוי אישי, השר ממנה, כמו שקורה בארצות הברית של אמריקה, לא בקונגו. אבל ההצעה הממשלתית באה לסרס אותה. אני קורא לשרת המשפטים. מה אתה עשו עם קראתי גם אתמול בוועדה. אני קורא לה לחזור לדרך שלנו, לדרך הימין, לבוא להגשים. הרי יש ספר מאוד ידוע, למה אתה בוחר ימין ומקבל שמאל. אז בואו פעם אחת נבחר ימין ונקבל ימין. לפני שאומרים לי לסיים, אבל אני חייב שעוד שמעת את הדברים שאמרתי על קרן וקסנר. כל בחירי השירות הציבורי, בחלקם, עוברים דרך הקרן הזאת, ואין שקיפות בקרן הזאת. אז אני יכול לבשר לך, למרות שלא התכוננו מראש לדבר על זה, אני לפני חודש שלחתי מכתב לנציב שירות המדינה. קרן שמגדירה את עצמה קרן א-פוליטית, אבל היא פוליטית, ומשלמת 800 אלף דולר לאהוד ברק. מיליון דולר. אתה הוספת את זה, זה נושא בצלך. אתה יכול, אני לוקח את זה. אין בעיה, זה פשוט, לא כתבתי את זה בזמנו, כי זה לא היה בפניי. אבל לאהוד ברק, שאפשר להגיד עליו הרבה דברים, אבל אי אפשר להגיד שהוא לא פוליטי, ואת התוצאות של המחקר הזה, אגב, זה לצורך מחקר. מהו המחקר? איפה המחקר? איפה התוצאות שלו? הטוויטר שלו, זה יקר לתפל. שום דבר. אתה יודע שמר וקסנר, הבעלים של אותה קרן וקסנר, אגב, קשור למר אפשטיין. לא, אני לא רוצה להיכנס, אני מכיר את זה. לא, צריך להכיר את זה. אני יודע את זה. ומר אפשטיין, אנחנו לא רוצים תביעת סלאפ של 250 מיליון דולר. אגב, זה מתועד במסמכים. אני יודע, לך יש חסינות. ליאן, אתה רוצה להגיד? תגיד. תגיד מי זה ג'פרי אפשטיין. קשור למר אפשטיין. ג'פרי אפשטיין הוא אותו איש, אהוד ברק צולם מחוץ לביתו שהוא בא להיכנס אליו. אנחנו מכירים את זה, זה דבר שהיה למיטב ידיעתי גם לא. ב-2008 הורשע בעבירות מין, הוא הפך ילדה בת 14. לא יודע, הוא הורשע בסוליסיטינג פרוסטיטושן אנדראג'. נכון. תודה רבה ל... מאוד מעניין להמשיך לחקור את הקרן. אני יכול להבטיח לקרן וקסנר, אני שם, אני ממשיך. מאוד מעניין להמשיך לחקור את זה, ומאוד מעניין, הנה היועצים המשפטיים גם כן, עם כל הכבוד. תודה רבה לחבר הכנסת אמיר אוחנה.